משם. רגע, רגע, לירון, תן לו... תקל קדימה. בסדר, בסדר, לאט לאט, צא לאט לאט. קח טיפה רברס. לאט לאט, שים על שני, ארבע על ארבע, שני, והאנדברקס ביד. לא, אני לא הייתי עושה. האנדברקס ביד, לאט לאט. לאט לאט, קדם, קדם. לאט לאט. לאט, לאט. לאט. רגע, רגע, רגע. הגלגל בא אליו, בסדר, בסדר, בסדר. לאט לאט, קדם. לאט לאט, לאט לאט, קדם. ישר, ישר, ישר. ישר! גלגלים ישר! לאט לאט. זה היה מצב לא נעים. בחיים לא. לא, עד לשבור, ישר. לפה, לאט לאט, לא כל כך חזק, תשבור צירייה. לאט. בוא לפה. רק לשבור צירייה. אתה מחליף! בוא, בוא, בוא. סע, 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 סע. כל הכבוד. סע. עלה, עלה. עלה. סע. רגע. תראה, תשאר שם. תשאר, תשאר גמור. תתקדם פה. סע. לאט לאט, יפה. לאט, לא הרבה גז, לירון. טוב. סע, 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 אל תסתיר את גני, גדול מהחיים. כל הכבוד. תהיה החוצה שנראה אותך? איפה היה תנועת ידיים שלך? לא, ככה אתה עושה.